שלום, קוראים לי גבי, אני בת 59, צמחונית מגיל 13, ככה שהרבה שנים אני לא נהנית במרכאות מתזונה מן החי. אני חיפשתי הרבה זמן איזושהי הדרכה או ליווי לתזונה שלי כדי להפוך אותה ליותר מאוזנת, נכונה, מדויקת עבורי. ואז בשיטוטים שלי בפייסבוק הגעתי לקורס של לוטם, ואחרי שקראתי והבנתי במה מדובר מיד נרשמתי. הקורס היה קורס באמת משנה חיים, 60 יום של הדרכה נונסטופ, ליווי סופר מקצועי. קיבלתי את כל המידע, את כל הכלים, את כל התמיכה, המון אכפתיות ואהבה מלוטם האחת והיחידה. ואני חייבת להגיד שבאמת מאז אני מבססת את התזונה שלי על, הייתי אומרת, כמעט 100% רואו פירות וירקות. נהנית מכל רגע, נהנית לאכול את הפירות, נהנית מהשפע שסביבי. ואני חייבת להגיד שאני גם מרגישה מצוין, גם ירדתי במשקל, אמרו שזאת לא הייתה המטרה, אבל אני כן הרבה יותר מרגישה קלה, חיונית, ואני חושבת שזה מי שבאמת אכפת לו מהבריאות של עצמו ורוצה להכניס לגוף שלו דלק נכון, מאוד ממליצה. גם מי שצריך ריפוי מאיזושהי בעיה רפואית או מחלות, אני תודה לאל, לא באתי מהמקום הזה, אבל אין לי ספק שזה יכול לרפא, לעזור, לקדם, ואני באמת בעד ומאחלת בהצלחה.